שלום לכולם, אני רוני ואני רוצה להזמין אתכם באהבה גדולה להצטרף אלינו לתוכנית ניקוי רעלים מאוד מאוד מיוחדת שלא נראתה כדוגמתה לא בישראל ולא בעולם. תוכנית שנקראת ויהי אור ריסטארט, שהיא במסגרת מיזם ויהי אור, מיזם לבריאות, התפתחות ושפע. מטרת העל שלנו במיזם הזה זה לעזור לאנשים להיות יותר בריאים גם במימד הפיזי, גם במימד המנטלי, גם במימד הכלכלי, הרוחני, האנרגטי, הרגשי. והתוכנית הזו שיצרנו, ויהי אור ריסטארט, היא תוכנית שעובדת על ניקוי רעלים מכל הכיוונים. אנחנו חשופים בתקופה הזו יותר מאי פעם לכל כך הרבה רעלים, גם במישורים הפיזיים, בין אם זה האוכל שאנחנו אוכלים, המים שאנחנו שותים, האוויר שאנחנו נושמים, תרופות, קרינה, יש כל כך הרבה מקורות לרעלים פיזיים, אבל אנחנו גם מוצפים ברעלים מסוגים אחרים, ברעלים אנרגטיים, ברעלים רגשיים, ברעלים מנטליים, בין אם זה פחדים וכעסים ותכנים קשים שאנחנו צריכים להתמודד איתם. ויש לנו כל כך הרבה מה לפנות ומה לנקות. ואנחנו בתקופה של האביב שקורא לנו לבוא ולהתחדש. לעבור התחדשות, לעבור איזושהי קפיצת מדרגה, לנקות מעצמנו את מה שלא רלוונטי ולעלות לשלב הבא כל אחד ברמה שזה מדבר אליו. אז יש פה הזדמנות נדירה, אנחנו יצרנו תוכנית מדהימה שמבוססת על שיטה שעובדת מצוין כבר שנים רבות, שיטה של תמרה צוברי שהיא אייקון בתחום הניקוי רעלים, אז היא הביאה את הפורמט שלה ואנחנו תבלנו אותו והוספנו לו מגוון של תוספות וכישרונות ויצרנו צוות מנצח של מנחים מדהימים, כל אחד איש מקצוע תותח על בתחומו, כדוגמת יגאל קוטין ורון יפה, ובאמת טובי אנשי המקצוע בישראל, וזה הולך להכיל שיעורי יוגה ותרגילי נשימה, ועבודה מנטלית ועבודה על מיינדפולנס, וכמובן שברמת התזונה יש לנו 2 מסלולי תזונה שתומכת ניקוי, ויש תוספים נדירים שהולכים בעצם לעזור, להעמיק ולהאיץ את התהליך של הניקוי ולהשריש אותו עוד יותר טוב. ובאמת שאתם תקבלו בשבוע הזה שאנחנו הולכים להיות איתכם וללוות אתכם בתוכנית, אתם תקבלו כל כך הרבה מתנות. ואנחנו עכשיו יוצאים בהרשמה מוקדמת במחיר ממש מגוחך של 129 שקלים. המחיר הזה יהיה תקף עד ה-11 במאי, ב-12 במאי המחיר יעלה ל-189 שקלים, שגם זה מחיר שהוא ממש ממש סמלי ומסובסד. השווי האמיתי של התוכנית זה 590 שקלים, ואתם מוזמנים להצטרף אלינו עכשיו בהרשמה המוקדמת ב-129 שקלים. ומצורף כל המידע פה מתחת לסרטון. אני מאוד מאוד מתרגשת להיות חלק מהדבר הזה, ואנחנו נשמח לקבל אתכם ולעטוף אתכם וללוות אתכם ולעזור לכם לעבור את התהליך התחדשות וניקוי שלכם. אז ויהי אור, חברים, ימים טובים ושמחים ובשורות טובות לכולנו, אמן.